Hi everyone, we are reading from Zohar, Vayishlach, verse 9. Ve'itema shchinta la sharia ela be'achsante, de'ihi ara'a kadisha, vadai la sharia begin linaka mina, aval le'agana sharia. ואחר כד אתה יעקב מבל לבן, כולהו משיריין קדישין, סחרן לה, ולה השתאר בלחודוי. Verse 10. אמר רבי חזקיה, אי החה אמי כתיב, ויוותר יעקב לבדו וגומר. אמר רבי יהודה, בגין דאעל גרמל לסכנה. והווה חמה להי סכנה בעינוי, אינון התפרשו מיני. וכדן אמר, קטונתי מכל החסדים, ומכל האמת, אילן אינון משיריין קדישין, להתפרשו מיני. Verse 11. רבי יצחק אמר, בגין לשווקה לעם ההוא ממנה דעשיו, דברשותה עילאה הוואתה. ואילן אזלה לממר שירתה, דמתה זמניהו לשבחה לה, לקודשה בריחו בהי שעתה, ולבטר אהדרו עדה ודכתיב, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת, אשר עשית את עבדך וגומר. ועתה הייתי לשני מחנות, מחנה שכינתה וכל ביתה, לשני מחנות, דהבה שלי מכל סיטרין, מטרן חולקין, חיוור וסומק. Verse 12. רבי אלעזר אמר, היתמר, ההוא ליליה שולטנותה, וסיטרה דעשיו הווה בהי שעתה, דהה כתיב יהי מאורות חסר, ובגין כך ויוותר יעקב לבדו, דהשתאר יעקב דהיהו שימשה, בלחודוי דאיתקסיה סיהרה מן שימשה, ואף על גב דנתירו דקודשה בריחו, לה התעדה מיני, מכל וכל, ועל דה לא יכול לו, דכתיב ויר כי לא יכול לו. I would wish all of you have a beautiful day, miracles and wonders. All the best.